צדיק הלך ברחוב בוקר אחד, פתאום הוא רואה שם בואי שלי יושב לו בפינה, נראה כל כך עצוב, כל כך שבור. אומר לו הצדיק, בואי שלי, בואי שלי, למה אתה כל כך עצוב? מה קרה לך היום? אוי רבינו, אוי, אל תשאל, אל תשאל, כל כך הרבה בעיות, כל כך הרבה צרות, כל כך הרבה דאגות, האישה, הילדים, פנסה, בריאות, כל מיני ניסיונות, אני כוח ללחום, אני כוח ללחום, כל מיני נפילות שוב ושוב, איך לא יעצו. אומר לו הצדיק, מוי שלה, מוי שלה, אל תתייאש, מוי שלה, אל תתייאש, יאפילו נפלת הרבה, צריך להתחזק במונה בנקודות הטובות, לחפש את הטוב, אל תתייאש, מוי שלה, אל תתייאש. אם אתה מאמין שאפשר לקלקל, ודאי, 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 שאפשר לתקן. אם אתה מאמין שאפשר לקלקל, ודאי, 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 שאפשר לתקן. אוי, אוי, אפשר לתקן. תאמין לי, תאמין. אפשר לתקן, צדיק אמר שאפשר לתקן, תתחזק, תתחזק, כי אפשר מלא דגות, מלא תלדות, מלחמות, צונאמי, שיטפונות, טרור בכל פינה, כולם דואגים מה יעשות, אף אחד לא יודע מה יהיו ידו, אף אחד לא יודע. כל כך הרבה ניסיונות, כל כך הרבה אסונות, כל יום, כל רגע בחדשות, כל דירה כל כך שחור, כל כך חשוך. אנשים מצבים מסתובבים ברחובות, בלי מצב רוח, בלי חיים, בלי השלך. אבל אנחנו מאמינים, בני מאמינים, אנחנו יודעים שהכל לטובה, שהכל נראה כל כך קשה, כל כך קשה. כי אבא שלנו עושה רק טוב, כי אוהב אותנו כל כך. אף פי שבן אדם נפל, אפשר תמיד לדכא. ולחפש את הטוב שבתוך תוכו, ולמצוא את האור, יש הרבה אור בכל אחד ובכל מצב. אם אתה מאמין שאפשר לקלקל, ודאי, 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 אפשר לתקן. אפשר לתקן, אפשר לתקן. אם אתה מאמין שאפשר לתקן, ודאי, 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 אפשר לתקן. אפשר לתקן. אפשר לתקן, אם אתה מאמין שאפשר לתקן.
אפשר לתקן, אפשר לתקן.